היום נשתדל לבאר משהו לא פשוט, כלל וכלל. דבר שצריך הרבה הסבר, אנחנו נראה כאן כאילו יש איזה פרדוקסים, דברים מסותרים אחד לשני. אנחנו, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שנהיה כהנים לעולם. ללמד אותם את השבע מצוות בנוח, את הלמידה בערכים. וכשאני שואל יהודי, איפה כתוב בסידור שאנחנו צריכים לעזור לגויים, להכיר את הקדוש ברוך הוא? אז במגדיר הטוב הם יודעים לצטט לי את עלינו לשבח, שם אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא לתקן עולם מלכות השם. שם לא כתוב שאנחנו חייבים לא לעשות את הדברים הללו. כשאני שואל איפה זה כתוב שאנחנו צריכים לעשות, היו כאלה שחשבו אולי כוונה לעשות מקברה בגויים, טובות בגויים, ולא זה הנקודה, הנקודה הכוונה של איך אנחנו לומדים, שאנחנו חייבים לחנך גם את הגוי. ללמד גם את הגוי ולחנך אותו. איפה אנחנו את זה לומדים? שאנחנו צריכים לדאוג גם לגויים. אז מפה אני למדתי שיש לנו הסתייגות פנימית. התפילה מתחילה, הודו לה' קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, ספרו בגויים את כבודו, אמרו בגויים השם מלך. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמד אותם שיש בורא עולם. אבל בן אדם לא מבינים את זה, כי הסיבה היא פשוטה. שנים רבות, אם היינו מעיזים להתחיל ללמד משהו את הגוי נגד דתו ואמונתו המוטעת, במקרה הטוב היינו יושבים בבית סוהר. אז לכן, פשוט פרשנו מהם, עשינו את הגטו, אנחנו לא חשבנו בכלל שאפשר לשנות את הגויים. אבל בימינו שהעולם הוא חופשי ויודע מי יכול לומר את מה שהוא רוצה, זה מצד אחד. מצד שני, הגויים, מכירים כבר הרבה מהגויים, עץ לגוי, כומר, שאמר לי שלדעתו כבר 97% מאלה שמכונים נוצרים אינם עוד כאלה, הם לא נוצרים באמת. הם בסך הכל גרים בארצות הנוצרים, או שיש להם קשר למשפחות נוצריות, ההורים שלהם היו, או הסבים שלהם היו נוצרים, אבל העולם משתנה ומחפש את האמת. ולכן חשוב מאוד שנדבר על הנושא הזה של שבע מצוות בנוח והאמונה שאנחנו צריכים ללמד. אני רוצה כאן לדבר על הדברים הסותרים לכאורה אחד את השני, וזה כנראה הסבר. מדוע זה רואה צד אחד וזה רואה את הצד השני. הם לא מבינים שצריך לדבר על שני הדברים גם יחד. אני אתחיל להסביר את השאלה. אנחנו עכשיו אחרי חג הסוכות. בחג הסוכות הקרבנו במזמן בית המקדש 70 פרים, והסדר הולך ויורד. כל הזמן יורד והולך מ-13 עד 7. רש"י אומר, למה? סימן כליה להם. אנחנו צריכים לדעת שלא הכוונה כליה לגופות של הגויים, כי חביב אדם שנברא בצלם, וגם כתוב שאז אפוך אל עמים סופו ברורה לשם השם, לא עוד לשם השם, אלא שאנחנו צריכים לחנך אותם לרדת מהגויות, לא כליה גופנית, אלא כליה תרבותית המוטעת, לתרבות המוטעת שלהם. ואני חושב שסמל הדבר הוא המספרים. מתחילים להקריב ביום הראשון 13 פרים. ביום האחרון מקריבים 7 פרים. זה לא בכדי רק כדי ליצור את המספר 70, אלא זה גם מסביר לנו מה אנחנו צריכים ללמד את הגויים. הגויים כמעט בכל ארצות העולם פוחדים במספר 13. מאיפה באה אמונה תפילה, אני לא אכנס כרגע, איך זה קרה שמספר 13 הפך להיות אמונה תפילה אצל הגויים, גם בארצות האסלאם, גם בארצות הנצרות. לכאורה זה תמיד בא מהנצרות, אבל זה התפשט כנראה לכל העולם, אמונה התפילה הזו של ה-13. אז אנחנו צריכים לומר להם, רבותיי, תפסיקו עם האמונות התפילות שלכם, תעברו לדברים אמיתיים. שבע מצוות בנוח זה הדבר האמיתי שאתם חייבים לעסוק בו ולא באמונות תפילות. בתי מלון בארצות הברית יש קומה 12, קומה 14, קומה 13, כי אף אחד לא יוצא לגור בקומה 13, כי זה ביטימו, זה נגד מזל שלהם. זה טעות אמונה תפילה, וצריך לעקור אותה מהשורש ולחנך אותם לקיים שעות זו בנוח. אבל אני רוצה לדבר כאן דבר מעניין. מצד אחד,
יש פוסקים שסוברים שאין להכניס גוי לסוכה. הסוכה היא קדושה, ואין להכניס גוי לסוכה. מצד שני, טוב, זו הערה שלי, אני סבור שלמה רק שלוש קירות צריך לסוכה ולא ארבעה, כי הקיר הרביעי צריך להיות פתוח שהגוי ייכנס. אשמח מה אני אומר את הדברים האלה. נגד אלה שרוצים לומר שאסור להכניס את הגוי לסוכה, אין להכניס את הגוי לסוכה. אני שואל, הרי ההפטרה של סוכות, מה היא? זאת כתוב ככה, והיה כל הנותם מן הגויים הבאים על ירושלים, ועלו מדי שנה בשנה להשתחוות למלך השם סוכות, ולחוג את חג הסוכות. הם צריכים גם כן לחוג את חג הסוכות. איך הם יחגגו לחג הסוכות בלי סוכה? רק את חג הסוכות בלי הסוכה. על כל פנים, אם הם חוגגים את חג הסוכות, איך זה שלא יכולים להיכנס לסוכה? מה יגידו לי שזה לעתיד לבוא ישתנה? התורה לא משתנית. אם התורה אומרת שצריך לחגוג את חג הסוכות לגוי לעתיד לבוא, אז הסוכה היא גם משלהם. מה שהסוכה מלמדת אותנו את האמונה, צילה דמונותא, הסוכה, זה גם כן כנראה להם. וגם הקדוש ברוך הוא, גמרא בעבודה זרה אומרת שמצווה קלה הקדוש ברוך הוא רוצה לומר להם לבחון אותם בסוכה. אז זה כאילו דבר מפוכו. נכון, אנחנו גם עושים תהלוכת ניצחון בסוכות עם הדלת מינים שלנו. הולכים עם דלת מינים ואומרים, אתם רואים, הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס, אתם שרי אומות קטרקתם עלינו, רציתם שאנחנו נפסיק להיות העמו הנבחרת של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס והמשיך לבחון להשאיר אותנו כעם הנבחר. אנחנו מפגינים את הייחוד היהודי, אבל יחד עם זאת, הרב הירש מסביר שאנחנו כשמנענעים את הלולבים לדלת ארוחות השמיים, זה בא לומר שזה לא רק שאנחנו, כמו שלשון הגמרא, למי שעבר ארוחות שלו ולמי ששמיים לארץ שלו, אלא גם לומר לעצמנו שאנחנו אחראים על העולם כולו. גם על הגויים אנחנו חייבים ללמד אותם את ה... הרי לעתיד לבוא יבואו הגויים בסוכות ללמוד אצלנו. אז הנענועים של הדלת מינים, מצד אחד אנחנו מצביעים על הניצחון שהקדוש ברוך הוא השאיר אותנו כעם הנבחר, שאנחנו ניצחנו כביכול את הגויים. ומצד שני, אנחנו צריכים גם לנענע את זה לכל הכיוונים. נלך הלאה. ביום כיפור עצמו אנחנו קוראים שתי הפטרות. ביום כיפור בבוקר, סולו סולו, באנו דרך שם מדברים על תשובה. לא זה צורף פרי, ואיך עושים תשובה, איפה משתמשים בצור, לעשות תשובה. אחר כך, במנחה, קוראים את ההפטרה של יונה. ההפטרה של יונה זו הפטרה קשה, מאוד קשה להבין. הנביא מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, הנביא בורח מהירק, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לנבא, הוא לא רוצה. יונה זה סמל של עם ישראל, שהם ישראלים שלו ליונה. וכיוון שהם ישראלים שלו ליונה, אז הם לכאורה צריכים ללכת לשנות את העולם, ללכת לנבא, להחזיר אותם בתשובה, יונה לא רוצה. הקדוש ברוך הוא מוכיח אותו. הקדוש ברוך הוא, ביום כיפור אנחנו לומדים את העניין הזה שאנחנו מחויבים את העולם כולו. בבית המקדש היו שני שעירים שווים. אחד נכנס לקודש הקודשים אדם שלו, והשני היה נשלח לעזאזל. למה? נדמה לי שאפשר לפרש את זה כך. אתה נכנס לקודש הקודשים עם אדם, ואתה בטוח, הנה, נכנסת לתוך נשיא הקדושה. אומר הקדוש ברוך הוא, כל זמן שיש עזאזל בעולם, זה לא טוב. אתה לא מוגן, וזה לא גמרת את התפקיד שלך. אתה צריך לגמור את התפקיד שלך בזה שתתקן גם את עזאזל. את זה בשלב תסיר לעזאזל, כדי לתקן גם את עזאזל. אם לא תתקן את עזאזל, אז הכל חסר. אבל אנחנו כמו יונה מתקשים. כשאני אומר לאנשים שחייבים לתקן את הגויים, זה אצלם חידוש גדול, זה מפתיע טוב. חז"ל אומרים במדרש רבה, פרשת ויקרא, פרשה שווה שם במדרש רבה, כתוב שם, והוא עד, שעם ישראל ילדים של הקדוש ברוך הוא. אם לא יגיד ונשא אמנו, אם לא תגיד לאלוקותי לאומות העולם, אני נפרע מכם. והיה כאמור אליכם ולכו אל האומות, הם יוצאו אצלנו ניסיון, עונש. אם אנחנו לא מלמדים את הגויים,
הם מנסים לשנות אותנו, אם אנחנו לא משנים אותם, הם ישנו אותנו. אבל אנחנו צריכים לראות כל מיני דברים שזה דבר מהיפוכו. קשה להבין את הגישה. מצד אחד, אנחנו נכנסים לארץ ישראל, לא רק זה, אנחנו עומדים במעמד הר סיני, שומעים את עשרת הדיברות. אומרת הגמרא בשבת פחת, כל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא הפך להיות לשבעים לשון. כל דיבור ודיבור של הקדוש ברוך הוא היה לשבעים לשון. והמדרש מוסיף ואומר, למה שבעים לשון? כדי שכל אומה ואומה תשמע בלשונה. איך אנחנו רואים עקום שלומד תורה, חיי המיטה זה מזיק לו, זה הורס אותו, זה לא הורגים אותו, אבל זה חיי המיטה, זאת אומרת, זה מבחינה רוחנית הרס בשבילו. יותר מדי שמיים זה יהיה לו אולי. אבל איך זה יכול להיות? עשרת הדיברות נאמרו בשבילו גם כן. זה כולל גם שבת. וזה אנחנו צריכים להבין. וגם כן, כשבאנו לארץ ישראל, הדבר הראשון, כאילו זה בא לומר לנו מה זה ארץ ישראל, המקום שכאן יבואו הגויים עם התורה, כמו שכתוב בישעיהו פרק ב' ונערו אליו כל הגויים, כי מציון תצא תורה דבר השם מירושלים, מה שישעיהו אומר. איך זה מתאים? ואני אראה לכם גם דבר מדהים, בתוספות בחגיגי דף י' ג', או הגרסה שלנו, יש שתי גרסאות. הגרסה שלנו היא, כתוב ככה, כתוב, חוקיו ומשפטיו לישראל לסרחן לכל גוי, משפטים בל ידעו, לא מוסרים דברי תורה לעכו. שתוספות, על מה זה מדבר? הוא אומר, תאסור לגוי ללמוד תורה בכלל, ואם זה, תגיד שזה שבע מצוות, אם זה מדבר על שבע מצוות שלהם, חיטה עם שבע מצוות שלהם, שאינו חייב מיטה כדמר שעשתם. והיא מצווה היא כאן מסרם להם. הרי יש מצווה ללמד אותם. אז תוספות אומר, ומצווה. בספר עין יעקב, כותב אחרת. היינו קודם שניתנה תורה, אבל אחר שניתנה תורה, אז כבר אסור ללמד אותם. את אותו תוספות שאצלנו כתוב בגמרא, שמצווה ללמד אותם שבע מצוות בני נוח, ואין יעקב הגרסה הפוכה, שאסור ללמד אותם, אפילו שבע מצוות אסור ללמד אותם. הגמרא בסנהדרין אומרת שגוי שלומד שבע מצוות בני נוח הוא כהן גדול. ככה פשוט הגמרא כפשוטה. והגאות אומר לא, אסור ללמד אותם, כיוון שהגמרא בבקמה אומרת שכיוון שהם לא קיבלו על עצמם את לשמור את השבע מצוות יתירם להם, אז הוא לומד שהכוונה אסור להם ללמוד, אפילו שבע מצוות בני נוח, גם זה לקחו מהם. אנחנו רואים פה דבר היפוכו, אותו דבר גם כן, בגמרא כאן, יש לנו מסכת סופרים, כתוב שבחטא טבת זה צום של צדיקים. מדוע חטא טבת זה צום של צדיקים? בגלל שאז תרגמו את התורה ליוונית. השאלה שלי היא ככה, ראשית כל, תרגמו את התורה ליוונית, ומשה רבינו כותב את התורה בשבעים לשון. הגמרא אומרת שבארץ ישראל, בדבר הראשון שעשינו, שבאנו לארץ, בנינו את המזבח בהר עיבל, צדנו אותו בסית, וכתבנו עליו את שבע מצוות בני נוח. רב שמואל גמליאל אומר, אף ספרים לא התירו שיכתבו אלא יוונית, שיש לי את התורה, אפשר לכתוב ביוונית. אמר רבי יוחנן, אחר רב שמואל גמליאל. אמר רבי יוחנן, מה הייתה עמד רב שמואל גמליאל? למה רב שמואל גמליאל אומר שמתרגמים את התורה, מותר לכתוב את התורה ביוונית? אמר קרא, יפת אלוקים ליפת, וישכון בו על השם, דבריו של יפת יהיו בו על השם. כתוב פה שהקדוש ברוך הוא אומר, שהם יהיו, שיכתבו את התורה ביוונית. איך אתה אומר שזה חושך וזה עשייני צדיקים? הרי פה כתוב שיפת אלוקים ליפת, ככה הקדוש ברוך הוא בפי נוח, מפיו של נוח, זה לא סתם נוח אמר, הרי אנחנו רואים שזה נשאר להלכה, זה לא נוח בלבד, אלא להלכה.
לכן אנחנו צריכים לראות שכל הזמן יש כאן דבר והיפוכו. ממש דבר והיפוכו. ולא רק זה, אני אקריא לכם מה שפילון, ידיד אלכסנדרוני, כתב בספר חיי משה על העניין הזה של התורה ליוונית. תרגום התורה ליוונית, נכון. כתוב שם בספר סופרים, היה אותו היום קשה כיום שנשא בו העגל. מה הקשר? תרגום התורה ליוונית אחרי את העגל, מה קשה? אני סבור שיש לי פירוש אמיתי, אני חושב שזה קרוב מאוד לאמת, הפירוש הזה ככה. מה זה שייך לך את העגל? תרגום התורה ליוונית. לפי הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש אומר שהעגל לא היה עגל, העגל היה מפלצת. חצי שור, חצי חמור. ובעל התמונה מסביר מה זה שור זה עשיו, חמור זה ישמעאל. ואנחנו מוסיפים ואומרים שור זה עשיו, זאת אומרת זה הנצרות והאסלאם. אלמלא שחטאנו בחטא העגל, אז אנחנו לא היינו צריכים את הנצרות והאסלאם שיבואו לעולם בכלל, לצמצם את האלילות ולפרסם את התורה, אלא הכל היה נעשה מצדנו. אחרי שחטאנו בחטא העגל, גרמנו שהתורה מתגלגלת בצורה של צינורות שבורים, דרך אסלאם ונצרות לעולם הכללי. אם מלא תרגום התורה ליוונית, הגויים לא יכלו בכלל לקבל שום מושג מהתורה שלנו. בגלל שהתורה הייתה מתורגמת ליוונית, אז הנוצרים העתיקו אותה ואחר כך באו המוסלמים ולקחו גם כן מזה דברים. אז אפשר לומר שהתרגום ליוונית הביא את הנצרות והאסלאם לעולם, שאם לא כן, לא היה להם מגע עם התורה. אבל אני רוצה לקרוא כאן משהו שכתוב בספר של פילון, בספר חיי משה. אומר, הדר קודשה של התורה זכה להתפעלות לא רק אצל היהודים, אלא אף אצל כל העמים האחרים. דבר זה נראה לא רק ממה שנאמר, אלא במעשה זה. מתחילה נכתבו החוקים בלשון ארמית. פילון קורא לעברית בארמית, כי הכתב שלנו, השורית, גם קראו ארמית. אז הוא אומר, וזמן רב נשארו כך, מבלי לשנות את הלשון, עד שלא נגלה יופיים לאנשים אחרים. הכל היה כתוב רק בלשון הקודש, ועמים אחרים לא יכלו. ואחר שמתוך התרגלותם יום-יום, והתמדת מעשיהם של המשתמשים בנימוסים האלה, נתפרסם שמם בכל מקום. היהודים, עם ישראל, כמו שהפסוק אומר, ישראל אשר בך אתפאר, כיוון שהיהודים, ההתנהגות שלהם על פי התורה, הרשימה את הגויים. בכל מקום היהודים היו בולטים בטובה. לכן הוא אומר ככה, שערי היופי אפילו מומד זמן מה בצל בסיבת קנתו של מישהו, הוא כנראה הבין שאנחנו כאילו שומעים את זה לעצמנו, אבל עתיד הוא להופיע בשעתו שוב בכוח התנאים היותר טובים שבטבע. אחדים שלדעתם היה עניין רע שנושאים אלו יהיו נמצאים רק חלק אחד ברברי מן המין האנושי, הם קראו לנו ברברים לעם ישראל, לא, אנחנו לא היינו הלניסטים, לא רוצים לקבל עליהם את התרבות ההלניסטית, מבלי שהעם ההלני יהיה משותף בכך כלל, שמו לב למעשה תרגומם של אלו. עשו לתרגם את זה. וכיוון שמעשה זה גדול היה, מועיל הכל, לא נמסר בגלל. לא נמסר בגלל אנשים פרטיים. ולא בידי פקידים שמספרם רב, אלא למלכים או מפואר שבמלכים. תלמה, ימתנו חילד אלפוס, היה השליט השלישי אחרי אלכסנדרוס כובש מצרים, ובמידות כזאת ששליטים היה מצוין לא רק בני דורו. מלך זה היה חוס קינה וחשק לטובתנו, התיישבת לדעתו לתרגמה מארמית ללשון יוונית, ותקף שלח מלכים אל הכהן הגדול. וביאר לו את חפצו, והשפיע שיבחר אנשים הראויים ביותר לתרגם את התורה. ועלה שמח, ובחשבו שלא בא המלך לידי רעיון שמפרד הזה בלי השגחה אלוקית, בחר מן העברים שהיו אצלו את האנשים המנוסים ביותר, שיחד עם השכלת עמם
התחבר בהם אף השכלת יוונית ושלחם בחבץ להם. הכהן הגדול רואה בזה עניין אלוקי ושולח אותם בשמחה, חבץ זאב. כשבאו למצרים ניגשו לעשות את המפעל הכביר שלשמו נשתלחו, ובשערם עד כמה חשוב לתרגם את הדברים הקדושים שבתורה, שאין לגרוע מהם או להוסיף או להחליף, נטלו את ספרי הקודש ופרסו בהם ידיהם למרום והתפללו לאלוקים שלא ייטלו בעבודה שלפניהם. הוא שמע תפילתם. למה? כדי שרוב בני האדם או אפילו כל המין האנושי יקבלו תועלת בתיקון החיים בחוקים המחוקמים והנוצנים. התרגום היווני גרם שהיום הספר היחידי שנתפס בכל השפות שבעולם זה התורה, התנ"ך. גם הספר הראשון שנתפס בעולם בכלל היה התנ"ך. אמנם התנ"ך בלטינית, שפתם של חכמי האומות. אז הוא כותב כך: התחילו המתרגמים מתנבאים כבעלי רוח הקודש, והשתמשו לא בשמות במילים שונים זה כך וזה כך, אלא באותם השמות והלשונות, כאילו כל איש מהם היה מקריא לחשן בלתי נראה, כמו שחז"ל אמרו במסכת מגילה, שכל אחד שם, הקדוש ברוך הוא עזר להם, שכולם כיוונו לו, במקומות שהיה צריך לשנות כדי שהיוונים לא יטעו, כולם עשו אותו דבר. והם קוראים לאותם אנשים לא בשם מתרגמים, אלא בשם בעלי סתרי קודש ונביאים שזכו להזיק בזוהר השמשי שבמחשבתם התאמה לרוחת תורה ותורה של משה. ולכן יש עכשיו מדי שנה בשנה חג ומועד באיפרוס. אנחנו מדברים אצלנו על צום ותענית, ושם כתוב שכל שנה ושנה מה עושים חג, מכבד את אותו מקום, ועוברים שם לא רק יהודים אלא אף נוכרים הרבה, לכבד אותו מקום שבזמן הראשונה אור התרגום. מה זה שם? ולהביע תודה לאלוקים בעד חסדו הישן של העולם המתחדש. ואחר התפילות ומזמורי התודה עושים משנה, וכך נראית התורה רצויה וכנה ויקרה לכל, לנצח ושריד. נראים כאן, הכל דבר והיפוכו כל הזמן. תוספות אומר מצווה ללמד אותם, ואומר לא, אסור ללמד אותם. אנחנו אומרים שזה צום, ואנחנו רואים שיש כאן שמחה. ובתורה לכאורה כתוב, כמו השיטה שזה מצווה ללמד ביוונית. ולא רק ביוונית, אלא אנחנו רואים שכשנכנסנו לארץ, הדבר הראשון שהיינו צריכים לעשות, לבנות מזבח ולכתוב עליו את כל התורה כולה בשביל לשון. נלך הלאה. השבת, גוי ששבת חייב מיתה. בכל זאת הגמרא ביצה אומרת שהגוי שלא שומר שבת יענש. יחי שאת הגמרא, אם השבת לא, הקדוש ברוך הוא לא גילה את שכרה, כתוב ככה: ביני בנות ישראל, שבת נתן להם בצנעה, שנאמר ביני ובני ישראל לא תהיה לעולם, יחי לא יענש ונוכרי עליו. את הגמרא, השבת הודיע, רק את השכר לא הודיע. אז מה פתאום, למה גויים נענשים על שבת? של המהרש"א, אסור להם לשמור שבת. איך אתה אומר שגוי נענש על שמירת שבת? אי שמירת שבת. בואו נקרא את ישעיהו ונראה. ובני הנכר הנדמים על השם לשרתו ולאהבה את שם השם, להיות לו לעבדים, בני הנכר, לא גרים, בני הנכר. כל שומר שבת מחללו מחזיקים בבריתי, והביאותים אל הר קודשי ושימחתים בית תפילתי, עולותיהם לזבחיהם לרצון על נדבחי, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים, אמר השם אלוקים. לקבץ נדחי ישראל. זה מקבץ נדחי ישראל, אפשר להגיד שלפרה זה אתגרים, אבל הפשט הפשוט בני נכר זה גויים. אותו דבר אנחנו רואים גם בעיה, יש משניות מפורשות על חשיבות הגוי, ואחרים מפרשים, דוחקים ולא ורואים את הכוונה לדבר אחר. אבות פרק ג' משנה י"ד, הוא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם. אדם, לא עם ישראל, אדם.
בצלם אלוקים, חיבה יתרה נודעת לו, שנאמר, בצלם אלוקים עשה את האדם, זה כתוב פרשת נוח. שהקדוש ברוך הוא אומר לנוח, מה לעשות? זה מה שקראנו בשבת, בפרשת נוח, שם כתוב הקדוש ברוך הוא אומר לו, שופר דם האדם באדם דמוי שופר, כי בצלם אלוקים עשה את האדם. מי זה אדם? זה לא היהודי. הפסוק הזה נאמר לנוח. אבל ועוד המשך, חביבים ישראל, אי אפשר להגיד שזה אדם, ולכן אלה שדוחקים ואומרים, כתוב, אתם קוראים אדם, ואין אומות העולם קוראים אדם, אז בהכרח שהמשנה הזאת מתקבלת על גוי, אבל זה לא מתאים עם ההמשך של המשנה. כתוב פה חביב אדם בהתחלה, עכשיו אומרת המשנה, חביבים ישראל שנקרא בנים לעקוב אותו סיון טוב, תורח הרבה להסביר את חשיבות האדם, שהגוי גם נקרא אדם, שיש לו צלם אלוקים. איך זה קורה? שאנחנו צריכים פשוט להראות שאלה שדוחקים את עצמם לא צודקים. הרי זה המשנה ברורה, ממש ברור. קודם כל מדברים על חביב אדם, וגם כן הפסוק שמביאים זה מדברים על בני נוח, אז זה נאמר לנוח, בצלם אלוקים עשה את האדם. רק כתוב, חביבים ישראל שנקראים בנים למקום. גם כן רב עקיבא אמר, אהבת לך כמוך זה כלל גדול בתורה, בא בן עזאי ואומר, יש כלל עוד יותר גדול, אלה תולדות אדם, אתה מדבר רק על ישראל, אבל יש תולדות אדם, שזה כל האנושות, שהרי אנחנו מקווים לראות בקרוב את מה שצפני הנביא קיבל מהקדוש ברוך הוא, אז הפוך אל עמים, שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד, שאז כולנו נעבוד את השם ביחד, וזה עשינו בראש השנה ויום כיפור, התפללנו כל הזמן, וידע כל פה וגדה פעל פה, ויעשו כולם עמדה אחת, לעשות את זכם לשלם. מה קורה כאן? מצד אחד אנחנו כל הזמן מדברים על החובה שלנו לטפל בגוי, ולשכנע אותו, ומצד שני, גם זה יש מחלוקת, נרות חנוכה למי מדליקים. ויש לזה השלכות מעשיות מאוד. אם אדם יש לו חלום, שפונה לגויים, ואין שם אף יהודי, הוא נמצא באיזה ארץ נידחת שיש שם שום יהודים, יש לו חלום, פונה לרחוב. האם הוא צריך להדליק בחלום בגלל שהגויים יראו את הנס, לפרסם את זה? אז אחד מועדים בזמנים אומר, לא, אין מצוות פרסום וניסה, רק בישראל. לעומתו אומר תואר התשובה, החלכת של החתם סופר, לא כך. כתוב, התגדלתי והתקדשתי לעיני ימים רבים, אומר שיש מצוות פרסום וניסה גם לנוכרים. אנחנו רואים פה שיש פה ממש כל הזמן איזושהי תנודה מצד לצד. מצד אחד אנחנו אומרים חובה גדולה עלינו ללמד את הגוי, מצד שני אנחנו מסתייגים מכל זה, ועל השבת, על מה אני אומר? על השבת מצאתי מדרש, מדרש נפלא מאוד, ואני חושב שזה קצת יעזור לנו להבין. הרטב סופר מחלק בין גוי שאומר שם המצוות בן נוח ובין גוי עובד אלילים. זה החתם סופר בחולין. לפי החתם סופר בחולין, מותר לגוי ללמוד ששומר שם המצוות בן נוח, מותר ללמוד תורה, מותר לו לשמור שבת. אז לפי דבריו זה הכל מחולק, אבל יש עוד חלוקה, אני חושב שיש עוד חלוקה לפי המדרש. המדרש אומר על שבת, שמור לישראל זכור לאומות העולם. מה פירוש? אנחנו מדליקים שתי נרות כל יום שישי לכבוד שבת, להעיר, שאור השבת צריך להעיר. יש שבת שמור ויש שבת זכור. מה הכוונה? יש שתי סוגי שבת, יש שבת יהודית, זה שבת, שובתים עם מלאכה, ויש שבת זכור, שבת אוניברסלית, בשביל כל העולם כולו. מה הכוונה? לדעת כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, זה צריך לדעת גם הגוי. צריך להרגיש את זה כשמגיע השבת, הוא צריך גם כן לדעת שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אולי לעשות את זה בתפילה או בסעודה, באיזושהי צורה שיש, זה אפשר למצוא לו כל מיני דברים, עוד זמירות שבת וכדומה, תפילות שבת. אנחנו צריכים ללמד אותו שיש שבת אוניברסלית. השבת יהודית אסור לשמור, כי זה יומם ולילה לא ישבותו, קראנו בפרשת השבוע. ואז המובן, שבתותיי, אלה ששומעים את השבת, הגויים שבני הלכה של שמורות השבת, לא בהכרח השבת היהודית, אלא השבת האוניברסלית. או כמו שמשבור אומר, בשין ד' שאם גוי מקבל עליו בתור שם המצוות נוער גם שמירת השבת,
אז הוא חייב לשמור שבת. אז אפשר ליישב את זה גם בצורה כזאת. אבל לי נראה יותר פשוט, בגלל שתי הנרות שאנחנו מדליקים כל שבת, נקלו כל שבת כל שבוע, זה יש שבת אוניברסלית ושבת יהודית. עכשיו, מה אנחנו מסדרים לכל זה? זאת אומרת, ראינו כאן, אנחנו אומרים צלם אלוקים זה הגוי גם כן וצריך לכבד אותו. ואני נגד הביטויים של זלזול בגוי, שגס, הביטוי שגס, זה אומנם מלאכה קלה הייתה לנו בהיסטוריה כדי למנוע התבוללות. אמרנו על הגוי שהוא שגס, הוא משוקץ, אבל זה לא נכון, ראשית כל הוא צלם אלוקים, חוץ מזה זה גם לא חינוכי נכון. כי ברגע שהגוי מתגלה כפרופסור, ואחר כך גם מנימוסים יפים וכדומה, אנחנו בבעיה. מה שאנחנו קוראים אדם, איך שמסביר את תפארת ישראל ביבות, כדאי שנשים לב מה שתפארת ישראל מסביר. מה זה אתם קוראים אדם? התפארת ישראל אומר, אתם קוראים אדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו מוכנים, הגוי צריך לבנות את עצמו. אנחנו כבר קיבלנו שלמות מן המוכן, אבל זה לא כל כך שבר גדול, כי זה לא שלנו, קיבלנו את זה מהקדוש ברוך הוא. ואתם קוראים אדם, אחרים פרשו פשוט בגלל הסבר אחר, יש לנו את ההסבר של מאיר שפירא, שהוא הסביר כך, אתם קוראים אדם, בלשון הקודש יש איש ויש אנשים, ליחיד קוראים איש ולרבים אנשים. למילה אדם אין ריבוי, אדם זה בן אחד ובין אלפים וציבור, אין. היהודי הוא גם כשהוא לבדו הוא נשאר אדם וגם כשהוא בחבורה הוא לא מאבד את ההשתנות כמו הגוי, אין אצלנו החלוקה החדה של פסיכולוגיית היחיד ופסיכולוגיית הרבים. לא כמו אצל הגויים, שזו חלוקה חדה מאוד, יש איש ויש אנשים. עכשיו אנחנו נגיע למה שאני רוצה לומר כאן. אני מביא שני צדדים. יונה, הפטרת יונה היא מסבירה לנו הכי טוב את הבעייתיות שבדבר. יונה חושב שלטובת עם ישראל זה לבדל מן הגויים, לא לדאוג להם בכלל. לא רוצה לעזור להם ונמדל מהם. לא כך, אומר הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר ליונה, אתה חייב ללכת ומכריח אותו, בסופו של דבר הוא מראה לו גם שאנחנו מרוויחים מזה. חלק מהלכות תשובה, אנחנו עומדים מנינווה. בזמן התענית, אז אנחנו לומדים, אומרים, הזקן שבהם, הגדול שבציבור, נותן מוסר ואומר, רבותינו, לא עצום ועשה כמו אלא המעשים, כמו שכתוב היה רשב את מעשיו, וגם כן בסליחות של תנית אסתר, אנחנו אומרים, למדנו מהם לבטל גזירה, אפילו אחרי שכבר נגזרה. ולכן, חשוב שנבין פה, לעשות סדר בדברים האלה. מצד אחד הקדוש ברוך אומר ליונה, אתה חייב לדאוג גם לגויים. יונה אומר, לא, זה לא טוב לעם ישראל, אני לא רוצה לדאוג לגוי. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא צודק. לכן, יש לנו פה את ממש את שתי הגישות הסותרות. מצד אחד אנחנו מדברים, כמו שהתוס, זה במצווה ללמד את המשלת תודה גם היום. ומצד שני אומר, זה הכל היה מתן תורה, אחרי מתן תורה, שהם לא רצו לקבל תורה, הפקיר אותם. לא, אתם קוראים אדם. בינינו אותו לא מגנים אדם, המשנה אומר בפורש, חביב אדם שנראה בצלם, אסור לשמור שבת והוא יענש על שבת. אז מוכרחים להגיד שיש, אז איך אנחנו צריכים לעשות סדר בדברים הללו? אז בשיר השירים יש לנו לכאורה את המסקנה בדיוק, איך להסתכל על הכל. כתוב כך, מה נעשה לאחותינו ביום שידובר בה? אם חומה היא, נבנה עליה טירת כסף. אם חומה, אומר רש"י, מובדלת מן הגויים כחומה שחוצצת בין שני עמים האלה. עם ישראל באמת היה בדרך כלל בנוי
על גטאות, על הפרדה מן הגויים. התורה גם נתנה לנו כל מיני הלכות, וגם חז"ל הוסיפו על כך הרבה הלכות, שנתרחק מהגויים. אסור לנו לאכול בשביל עקום, פת עקום, מסעודה של גויים, אחר פעם לזכור. אנחנו צריכים להתרחק, לשמור על מרחק. אם חומה היא, יבנה עליה תירת כסף. אם דלת היא, אומר רש"י, מה זה דלת? שנכנסת, נפתחת ונכנסים בהם והם בנו, התבוללו דוקמן אצלנו. יבנה עליה דלת, מצוא עליה לוח ארז, שהוא עץ שמרכיב, לא מחזיק מעמד. עם ישראל, אם הוא מתבולל, הוא לא מחזיק מעמד. היום אנחנו בבעיה נוראה. ארצות הברית, שזה המרכז היהודי הכי גדול בגולה, 58% נשואי תערובת. מה אנחנו עונים לשאלה הזאת? אני חומה ושדי כמגדלות. מה התשובה? אנחנו רואים ככה, אנחנו נזהרים לא להתבולל, לא להתחבר יותר מדי עם הגוי. אנחנו שומרים על הייחוד היהודי, כמו שבליל הסדר, מצד אחד אנחנו אוכלים את קורבן הפסח, והיום שאין לנו קורבן פסח יש לנו זכר, יש לנו אפיקומן של זכר לקורבן הפסח. מה זה קורבן פסח? כל בן נכר לא יאכל בו. אחרי שגמרנו את האוכל, רק מנחת המזון, מה אנחנו עושים? פותחים את הדלת ואומרים, שפור חמתך אל הגויים אשר לא ידעוך, במערכות השולחן לא קראו. אם אתה לא רוצה לשמוע בשם השם, לא רוצה לדעת, אז אנחנו מקללים, שפור חמתך, מקללים. אבל אם אתה רוצה לשמוע, בוא תיכנס, פתחנו את הדלת. מי אומר שזה הכוונה? המדרש תהילים אומר כך, בשעה שיצא, לפני שיצאנו ממצרים, אומר משה לישראל, לא בזכותכם אתם יוצאים ממצרים, אלא כדי שתספרו את יציאת מצרים שנאמר, למען ספר ועוזב בנך ובן בנך, ולמען תספרו לאומות העולם שנאמר, ספרו בגויים כבודו. החומה זה מה שאנחנו אומרים, אני חומה, אומרת כנסת ישראל, אני חומה. ושדי כמגדלות. יש חומה, אני נזהרת לא להתחתן עם הגויים, לא להתחבר בצורה שמזיקה, אבל אני לא מתרחקת לגמרי. שדי כמגדלות. אסור להכניס לכאורה לסוכה גוי, אבל הדלת נשאר, אבל הקיר הרביעי לא נסגר, ללרמז לנו. אפילו אם אתה סובר כמו השיטה הזאת שאת הגויים לא מכניסים לסוכה, אבל אתה צריך לזכור, זה לא פשוט שאתה מתנתק מן הגוי, יש רק שלושה קירות לסוכה, יש קיר פתוח, שהגוי, אנחנו צריכים לדאוג לו. בפסח אנחנו פותחים את הדלת, למה? אומרים לגוי, עכשיו גמרנו את הקורבן הייחודי שלנו, את קורבן הפסח, שאסור לך לגוי לאכול מזה, אבל זה לא בשביל שתברח ממך או תתנתק מאיתנו, לא. כנס, עכשיו נספר לך סיפור יציאת מצרים, כלשון המדרש. ספרו בגויים כבודו, ספרו לגויים את סיפור יציאת מצרים. ואכן הגויים הושפעו מאוד מסיפור יציאת מצרים. הגויים בעולם, כל המהפכה הצרפתית אומר האוויר, שזה השפעתה של אגדה של פסח, של מה שאנחנו מספרים על סיפור יציאת מצרים, או מה שהאמריקאים נלחמו על דרום. היה משעבד עבדים ולא רוצה לשחרר את העבדים, אז הצפון נלחם נגדם. כל זה, זו תוצאה של יציאת מצרים. אז זה אנחנו אומרים שדי, שדי זה לשון מניקים, מלמדים את העולם. אנחנו חומה, זאת אומרת, אנחנו יוצרים את החומה, נתנגד בהתחברות עם הגויים, בשביל שלא להתבלב בתוכם, אבל לא בשביל להתנתק מהם. את האחריות עליהם אנחנו שומרים. ולכן הדברים האלה לא מובנים מספיק. יש כאלה שרואים רק את החומה, ויש כאלה שהחומה לצער רואים את המגדלות, את השדיים כמגדלות, אבל אנחנו אומרים ששני הדברים חייבים ללכת יחד. ולכן יש לנו כאן כל מיני דברים. מצד אחד אנחנו למשל מתצמים על התרגום התורה ליוונית, ומצד שני שמחים שהתורה מתרגמה ליוונית, כי זה השפיע על העולם. מצד אחד אנחנו אומרים, אסור לגוי לשמור שבת, מצד שני אומרים, אם לא תשמור שבת, אוי ואבוי לך.
אז אנחנו מחלקים, אומרים לו, תדע לך, יש שבא שלך גם. אנחנו אומרים, חביב אדם שנברא בצלם, אבל אנחנו לא, אתם לא קיים אדם. בבת אחת יש לנו כאן דבר והיפוכו, אני חושב, כדי לחשוב שהדברים האלה יחדדו לנו את החלוקה הזאת, אז ככה יש גם כן בתוך המפרשים. ולא סתם יונה התנגד ללכת, כי באמת יש עניין להתרחק מהגוי. אז יונה תפס מדי בקיצוני, אבל זה כזה נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, זה אני לא יודע להסביר. איך נביא עושה דבר כזה כשקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת והוא מסרב, הוא לא רוצה בגלל טובת עם ישראל. רואים מכאן מה זה חשיבות עם ישראל, שהנביא סבר שמותר לו להתעלם מהציווי האלוקי בעניין הזה, אז אני לא יודע להגדיר את זה מספיק. אבל לכל פנים, כל הסתירות הללו, הסתירות הפנימיות, מה שאנחנו אומרים, לכן אני חושב שזה בא לחדד את העניין הזה, כדי שנזכור. מצד אחד, אנחנו צריכים לחזק תמיד את החומה, לא להתבודד בין הגויים. ומצד שני, אסור לנו לברוח מהאחריות שלנו. ולכן, גם כן התפילין שלנו, יש תפילין של יד, ואנחנו נכנסים בשבועות, קשר אישי שלנו עם הקדוש ברוך הוא. אחר כך יש לנו תפילין של ראש, וראו כל עמי הארץ כשם השם ויראו ממך. עליך ויראו ממך. והיום רואים גם דבר נפלא, יש מנורות חנוכה בחוצות ערים, ציציות בחוץ אנחנו הולכים היום, מה שלא היה בילדותי, תפילין. שישנת ביחד זה שמונה פרשיות הכל שמונה. למה? כי שמונה דברים אנחנו צריכים ללמד את הגוי. וזה שם יוצאות נוח בכל החובות המוסריות. על הציצית כתוב שבאחרית הימים הגויים יתפסו את הציציות שלנו ויגידו בואו נלך אתכם לעבודת השם. והתפילים כתוב ברור כל עמי הארץ כשם השם נקרא לבוא ומכה. הנרות חנוכה זה מה שמראה איתו עוד תשובה. התגדשתי לעיני ימים רבים. כל ילד זה שמונה, ללמד את הגויים, ימינו שאפשר באופן חופשי לומר מה שאדם חושב, אין כנעות דת כמו שהייתה בעבר, אז זו חובה גדולה עלינו. אז זהו, הסתירות שהבאנו כאן, הם באו לחדד לנו את הדברים. מצד אחד צריך לשמור על החומה, לחזק את האור ולבצר אותה, מצד שני לבנות את המגדלים, שעדיין כמגדלות, לדעת שאנחנו חייבים ללמד את הגויים. ולכן, כל הסתירות האלה מתיישבות במידת מה אנחנו מבינים את התפקיד הכפול. התפקיד הראשוני זה לעשות את החומה, התפקיד השני לבנות מעל החומה, משדי כמגדלות, המגדלים בונים מעל החומה. שם החומה לא הורסים, אבל רק הם בונים.